לא היה זמן, לא היה סבלנות. בואי הנה לפה, בואי הנה לפה, האם ההורים של היום מתערבים יותר מדי כשזה מגיע לילדים שלהם? אני לא מתערב. ההורים של היום כן מתערבים. כשאני הייתי הורה על הילדים שלי, פחות התערבתי. היו ילדים שקשובים להורים, היינו פחות מתערבים. צריך לחנך ילדים לעצמאות, ושידעו להתמודד עם קונפליקטים ובעיות. שינסו למצוא את הפתרון ביניהם. אני חושבת שאנחנו כן מתערבים היום ורוצים לגונן מדי על הילדים. כי אצלנו לא היה סבלנות לכל הדברים האלה. לך תסביר לילד, לך תראה את זה, תפתור, תתווך לו את זה. לא היה סבלנות, לא היה זמן, לא היה סבלנות. ריבים בין ילדים הם בעצם דבר טוב וחשוב להתפתחות שלהם. אבל ילדים לא נולדים עם היכולת לריב בצורה בריאה. לריב נכון זו בעצם מיומנות שהם מפתחים מתוך למידה ואימון. התפקיד שלנו כהורים הוא לתווך את הקונפליקטים בין הילדים, אבל לא לפתור אותם עבורם.